99% מהאנשים לא יודעים ליצור סרטונים ויראליים. תשמור את הווידאו ואני אגלה לך. לפני זה נלמד מונח מסרטים בשחור לבן, show don't tell. זה אומר שבווידאו ויראליים יש פחות דיבורים ויותר אקשן. ולצפות בכזה יותר מעניין ולכן הם הופכים לפופולריים יותר. נגיד אתה מוכר נעליים, אז בסרטונים אתה חייב לקרוע אותם בחתיכות, לפוצץ אותם, לשגר לחלל. אל תספר מול המצלמה כמה שנוח ללבוש אותם. רגע, שנייה. בדיוק עכשיו אני יושב מולך והורס את החוק שלי. נכון לחלוטין? כי אני בשבילך לא רוצה להיות ויראלי. אני רוצה לתת לך ערך. בסושיאל הכי חשוב לבחור את אסטרטגיה קידום הנכונה. או להיות ויראלי, או להיות שימושי. אם אתה בעל עסק או בלוגר, תעקוב אחריי. You are the best.